ונשמע את ויקטור עד עצמי. טוב, פרשה השבוע, פרשת תרומה, פרשה יקרה וחשובה מאוד, מדברת על ענייני המשכן וכליו וכל ענייניו. אומרת התורה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו לי, בוא תיקחו את תרומתי, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שנים ושש ועזים וכו'. הגמרא בתענית דף כ"ט עמוד א', הגמרא אומרת שם, אמר רב יהודה אמר שמואל, משנכנס אדר מרבים בשמחה, והגמרא מביאה שמה, כשם שנכנס אב ממעטין בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. אז ברוך השם חודש אדר כבר נכנס, ואנחנו צריכים להרבות בשמחה, והשמחה האמיתית שלנו היא שמחת התורה, שאדם לומד תורה, פיקודי השם ישרים מסמכי לב, ואם מישהו יבוא ויגיד שהוא לומד והוא לא שמח, אז הוא לא לומד. ויבוא ויגיד לי, אבל אני לומד באמת, אז אני אגיד לו, אתה לא לומד באמת, כי אם היית לומד היית שמח. אם חז"ל חתמו והבטיחו והם שמו את המילה שלהם על זה ואמרו פיקודי השם מסמכים, אז הם מסמכים. ברור שכמו כל דבר שיש בו עמל בהתחלה, הוא קשה, הוא תפל, הוא מר. אדם עד שהוא עמל ללבן את ההלכה, עד שהוא מבין מה תוספות רוצים, עד שהוא מבין מה הרשב"א והראשונים רוצים שמדברים בקצרנות, לך תבין, זה קשה מאוד. הרבה יותר קל לגרוס זוהר כל היום, אבל בגריסת זוהר אתה לא תקבל מתיקות, והמתיקות באה אחרי העמל, ואין שמחה כמו התרת הספקות, ולכן פיקודי השם ישרים מסמכי לב. אז זה השמחה העיקרית שלנו, בנכנס אדר מרבים בשמחה, משתדלים להרבות בתלמוד תורה, שזה השמחה האמיתית שלנו. אז גמרא אומרת בקופתת פסחים, אין שמחה אלא בבשר ויין, אז מה הפשט שכל חודש אדר תאכל בשר ותשתה יין? אין שמחה, משנכנס אדר מרבים בשמחה. מה ההגדרה בזה? מה ההגדרה? מעניין שמרן בשולחן ערוך מביא את זה חתם סופר סימן קופסא מח, שמרן בשולחן ערוך הביא את ההגדרה משנכנס אב ממעטים בשמחה. איך ממעטים? לא בונים בניין של שמחה, לא מתחתנים, לא מביא שם הגדרות. אבל את משנכנס אדר מרבים בשמחה אתה לא מוצא את זה בשולחן ערוך. סימן תפרש צדיק ה, תפרש צדיק ו, תפתחו שם הלכות הפורים, הוא לא כתב משנכנס אדר מרבים בשמחה. למה? למה? אבל מרבים? ממה נפשך? אם כל המאמר הזה של אמר רב שמואל, אמר רבי יהודה, אמר רבי שמואל בר שילת, אם כל המאמר נכון, תביא את כל המאמר, שנכנס אדר ושנכנס אב. ואם כל המאמר לא נכון, לשיטתך להלכה, אל תביא כלום. הוא חתך את המאמר, ונכנס אב, הביא בשולחן ערוך, ונכנס אדר, לא הביא. וקצת קשה לומר שמרן השולחן ערוך היה איזה ליטאי שהוא כולו רצינות ובלי שמחה ובלי... לא, לא, לא מסתברה, לא מסתברה. אז מה הרעיון? למה הוא לא הביא את זה בשולחן ערוך? יש מי שרצה לומר, חתם סופר בסימן קופסא מח מביא תירוצים משלו. אני ראיתי מי שכתב ששמחה כל אחד מה שמשמח אותו. קשה להביא בזה הגדרה פרטנית. אז חז"ל כשרצו להגיד ושמחת בחגיך, אז אמרו בכתובו, במסכת פסחים קופתת, אין שמחה אלא בבשר ויין. אדם שלא אוהב בשר בכלל, לא אוהב טעם של בשר, האם הוא חייב לאכול בשר בחג? לא. האם חייב לאכול בשר בשבת? לא. כתבתי את זה באריכות בשו"ת שלי בחלק ד', אורח חיים, סימן י', הבאתי מהפוסקים. אין חובה. אבל חז"ל אמרו שאין שמחה אלא בבשר ויין, אז ראוי לצורך זה לאכול בשר ויין. יש בכלל מהפוסקים שאומרים שאחרי שבית המקדש נחרב אין שמחה בבשר בכלל, כי כל הבשר שחז"ל מדברים עליו זה בשר שלמים, והיום אין לנו בכלל בית מקדש ולא בשר שלמים, זה הכל בשר חולין, הבשר עודנו בין שיניהם. אז הדבר היחיד שנשאר לנו זה יין, ולכן ראוי לכל בעל לב להביא בקבוק יין טוב, אחסן, משהו משובח, לא איזה יין, אני יודע מה שקנה אותו 10 ב-10 במבצע, אלא יין טוב, ככה מתגלגל על הגרון, רוזה, חצי יבש, שתו לפית, בדיוק משהו מיוחד, יבוא, ישתה את היין הזה בשמחה, זה מה שמביא שמחה. הנפקמינה תהיה לברית מילה. האם ברית מילה, יש מי שמהפוסקים, ראיתי לרב משני הלכות, שכותב שפעם אחת בא אליו איזה חוסיד אחד, והחוסיד הזה כל הבית שלו מלא בנים צדיקים וקדושים. הרב משני הלכות, הרב מנשה קליין, הוא היה רבה של בורו פארק, היה ניצול שואה,
כל הילדים שלו, אשתו, המשפחה, כולם נכחדו בשואה, לא נשאר מהם, רק הוא בלבד. ואחר כך עלה לניו יורק והתיישב בבורו פארק, איפה שהחסידים היום שם בבורו פארק, וישב והיה רבה של כל הקהילה שם, היה בא לירושלים גם, היה אדם מאוד מאוד קדוש ומיוחד, יש לו יוזיין כרכים שאלות ותשובות. וזה פלא פלאות, חוץ מהדרשות על התורה וספרים על הלכות נידה ועוד דברים שהוא כתב. 17 כרכים שוטים, 17 כרכים שוטים, והוא חולש על כל המקצועות. בפשט, בחסידות, משהו מבעיל. והוא כותב באחד התשובות שלו, שנכנס אליו איזה אבא אחד, ואמר לו שכל הילדים שלו, איזה חוסיד, שכל הילדים שלו צדיקים וקדושים, למודי השם, כולם זרע ברך השם, כל רועם יקירום. הם היו אנשים מאוד מיוחדים, וילד אחד יצא לו שבבניק. מחלל שבת, הולך עם גויות, לא עליכם מה שיצא ממנו. זוועה, שורש, פורה ראש ולענה. הוא כותב שאת המעשה הזה נשאל הרבי מצאנז. זה בכלל, רבי מצאנז אפשר בכלל מלאך האלוקים, אפשר לדבר עליו מילה. אנחנו לא מדברים על אף אחד מילה, אבל הוא באמת היה משהו גדול. והוא, שאלו אותו, למה זה ככה רבנו? 10 ילדים. כולם קדושים, כולם תיאורים, כולם עושים בהמה ובהירה רצון קוניהם, וזה יצא, ויצא העגל הזה. מאיך יצא העגל הזה? מה חטאנו, מה פשענו? ואיך הצלחנו ב10 פעמים ובפעם אחת כשלנו? ולמה לא? למה השם הביאנו את הצרה הזאת עלינו? אין לך צער יותר גדול מילד רע בבית שלו. זה תפחו עליו מעשה בראשית. הגמרא אומרת עליו קשת תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג ברכות דף זיים. אין לך צער יותר גדול מזה, הם לכל מיני גוג ומגוג כתוב למה רק שוגויים ולאומים יגורו, כי תעצמו מלכי אורז ורוזנים נוסד ביחד על אדוני ועל משיחו. לעומת זאת ילד רב הבית כתוב, מזמור לדוד בברוכו מפני אבשלום, בנו אדוני מרבו צרי, רבים קמים עליי. למה הוא לא אמר מרבו צרי, רבים קמים עליי על גוג ומגוג? זה עוד מסתדר עם גוג ומגוג, אבל שיש לו בתוך הבית שורש פורי ראש ולענה, לא עלינו לא עליכם, השם יציל אותנו מהדבר הזה. זה כמה תפילות על הילדים, כל תפילה ב-18 אתה חייב, כל פעם את מדליקה נרות תתפללי עליהם, כל פעם אפילו שבת תברך אותם עם דמעות שליש. למה כמה תפילות, אם לא, מה יצא ממך? מה יצא? ואדם, יש לו ילד כזה רע, דנים אותו בשמיים, איך השארת דבר כזה בעולם? כמה, רבי משה אלשיך, היה לו ילד אחד כזה שיצא לתרבות רעה. רבי משה אלשיך! בעל התורת משה, היה תלמיגורי הארי, היה מזמן רבנו הארי, הוא כתב ספר חרדים. הוא כתב לנו את הידיד נפש, אבא רחמן משוך עבדך אל רצונך. שהאשכנזים אומרים את זה כל קבלת שבת. הוא ילד כזה יוצא ראש, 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 שורש פורי ראש ולענה. ובא פעם אחת לרבנו הארי, ורבנו הארי הביא לו ייחוד בשמה, רוצה בתשובה, ברכת התשובה, אחרי חונן הדעת יש ברכת התשובה. אחרי הוא אומר שמה, שיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו אבינו למלכנו לעבודתך, חזרנו בתשובה שלמה לפניך, ברוך אתה השם, שמה יעריך שם הוויה, השם, ויראה שם הוויה כאילו כפולה. שם הוויה אחד עם צרה, שתי נקודות, ושם הוויה אחד עם סגול, ויראה אותם כאילו נכנסים אחד בשני. יוד, יוד, קי, קי, וו, וו, קי, קי. יוד ראשונה, צרה, יוד שנייה, סגול. יוד, סגול, צרה, סגול, צרה, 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 סגול. יעריך בזה, ויתפלל להשם. ילך לקברות צדיקים. יבקש מחכמים שיברכו אותו. ואומר המרחו, ולא עבר זמן רב, והילד הזה שב לדת ישראל וחזר להיות כמו הקשרים שבקהל. זכות הכוונה הזאת, כמה זה חשוב להתפלל בכוונה על הילדים. אז הנה אותו אחד הרבי מצאנז, באו אליו ואמרו לו, הנה 10 ילדים שלנו, כולם קדושים, כולם תיאורים, כולם עושים רצון קוניהם, ויצא לנו העגל הזה. על מה יצא? למה ככה בא עלינו? תראו מה הוא כותב שם, פלא דבר שאני מאוד מאוד התפלאתי, מאוד התפלאתי. וצפה הרב ברוח קודשו ואמר להם, אולי עשיתם סעודת ברית מילה חלבית ולא בשרית? התבלבל האבא ואמר, כן, זה הילד היחיד שהגשתי חלב אצלו בסעודה ולא הבאתי בשר. אמר לו הרבי, אם כן, מה אתה רוצה?
עכשיו זה פלא עצום ביותר הדבר הזה, העדות הזאת. פלא עצומה ביותר. מתי עושים ברית מילה? בבוקר. זריזין מקדימים למצוות, זה גמרא במסכת פסחים. בדף ד', נפסק שולחן ערוך ר' ס' ב'. מה אתה רוצה שבבוקר יגישו בשר? בורק עשים בשר? מה אתה רוצה? וחוץ מזה, אם זה באמת היה הדבר הזה כדבריו, עוד הפעם, כתלמיד אדן לרגבלי רבותיו בקרקע, אני ארפיים ארץ משתחווה על עוד גדולה של הרב מנשה קליין והבטח הרב צאנס. אני חושב, אני מדבר... איפה רבנו ארי לא כתב על זה? איפה הרשש לא העיר על זה? איפה רבי חיים בן בנישתי? איפה רבי חיים פלאצ'ה? איפה כל הגדולים של כל הדורות כולם? היה להם להזהיר אותנו בדבר שהוא מהותו של עולם? ואיך שתקו במקום שהיה להם לדבר? וכל האנשים עושים ברית מילה בבוקר, רובם הגדול, בארצות הברית זה הרבה יותר מתוקן, ויצאו מהם גדולי תורה, גדולי עולם, בחוכמה, בקבלה, במוסר, בהשקפה, ואף אחד לא עלה על דעתו להגיד שזה לא, זה בגלל שלא עשו סעודה בשרית. אבל היום, אחרי שלימדתי אתכם את הגמרא בפסחים קופתת שאומרת שהיום בכלל אין שמחה בבשר, אז יש שמחה דווקא ביין. והגמרא מדברת שם על בשר שלמים, אז לפחות שיגיש יין, אם אתה עושה סעודה חלבית, וככה לכתחילה ראוי לעשות, ואני עשיתי לבנים שלי שיחיו סעודות חלביות, ובבוקר השכם אחרי הנץ, תביא גם בקבוק יין, כדי שיהיה שמחה של יין. לכן כשאמרו, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, מרן לא מביא את זה בשולחן ערוך. למה? קשה להביא הגדרה מדויקת. איזה שמחה? מלא מי שנכנס אדר, אז לא מתחתנים, אז לא בונים בניין של שמחה, אז לא מקיירים, אז לא כל מה שהוא כותב שם, רשימה איך ממעטים בשמחה. אבל רשימה איך מרבים בשמחה, כל אחד והעניין שלו. אז את זה מרן לא מביא בשולחן ערוך, איך לשמוח. אני אמרתי, פיקודי השם ישרים משמחי לב, תלמד תורה. יש מי שאמר, תשתה קצת יין כל יום. מה יש בזה? יש מי שרצה לומר, ומביא לזה ראיה מהירושלמי, שמשנכנס לדר, אדם שיהיה בדרך, בי"ד ותתווה, ולא ישמע מגילה, כיוון שכל החודש הוא יש לו עילוי, ממנו הוא יכול לשמוע מגילה גם לפני י"ד ותתווה, כי כל החודש יש לו קדושה, ממילא גם זה בכלל מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. למה? כי אפשר לשמוע מתחילת החודש מגילה. בלי ברכות, בלי לא יצא ידי חובה, אבל עדיין יש כאן איזה משהו, יש כאן איזה מדרגה, יש כאן איזה רשימו. לכן אמרו, נכנס אדר מרבים בשמחה. טוב, זה באמת שאלה. מה שלא הבנתי זה מה שרשי כותב שם. רשי כותב, ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח. מה? מה הוא כותב? אמר רבי יהודה אמר שמואל, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. רשי כותב, ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח. מה לא ברור? מה לא ברור ברשי? מי הזכיר פסח בכלל? אתה מביא לי מאמר, מאמר נכנס אדר מרבים בשמחה. רשי נכנס אדר מרבים בשמחה, ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח. מי הזכיר את פסח? דיברנו על חודש אדר. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, אף אחד לא הזכיר את פסח. נכון, פסח, ניסן, זה חודש גדול, לא אומרים תחנון. איך אמר לי, בא אליי איזה אחד? אומר לי, הרב, השנה אני לא אומר תחנון ביום העצמאות. אמרתי לו, אתה לא אומר תחנון ביום העצמאות? למה אתה לא אומר תחנון ביום העצמאות? הוא אומר, שנה שעברה אמרתי תחנון ביום העצמאות, ובא אליי בחלום בן גוריון. אמרתי לו, באמת? בא לך בחלום בן גוריון? עושה לי כן. ובא אליי בפנים חמורות ואמר לי, מדוע אתה אומר תחנון ביום שמחתנו? לך תתבשר שבקרוב יסגרו לך תחנות. וככה היה, פלא פלאות, תראה, התנבא בן גוריון. אז אני לא אומר לא להגיד תחנון, כן להגיד תחנון, יש בזה תשובות ביביע עומר בחלק ו' בסימן ממ' בסימן ממ' ב', שם הוא דיבר על עניין הלל ועל עניין ברכת שהחיינו ביום העצמאות, וכמובן שאין לזה שום מקור בהלכה ואין לזה שום מקום. אם אתה רוצה לברך שהחיינו אתה יכול לקחת בגד חדש, גם שזה בימי הספירה יש מקום להקל, כי בכל זאת משהו גדול נעשה ביום הזה. הקדוש ברוך הוא נתן ביד אומות העולם להצביע ולהרים אצבע קטנה, זה לא היה עם כפתורים, זה אצבע קטנה מבעד הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. לא משנה שיש
יש מה להעיר על המדינה ויש מה להעיר על ההתנהלות, אבל יש מדינה, אבל יש לנו איפה להיות. אבותינו ואבות אבותינו התאבו לעלות לארץ ישראל ולא הצליחו, ואנחנו אוכלים בה ויושנים בה וקמים בה ודרים בה. יש לנו על מה להודות לבורא ברוך הוא ביום הזה, וזה כן יום שמחתנו, לא מהטעמים שבן גוריון אמר, אבל מהטעמים האמיתיים, טעמים שאנחנו מתהלכים כל הנמצא בארץ ישראל. קנ"ח עמוד ב' מסכת בבא בתרא, האוויר של ארץ ישראל מחכים, המים של ארץ ישראל זה לא המים של חוץ לארץ, ולכן אנחנו שמחים. אז מי שלא רוצים להגיד תחנון, עוד אני שותק, אז שיגידו יהי שם, נו נגיד, לא עשו בזה עבירה. אבל להגיד שהחיינו, להגיד, על את עיצומו של יום מכפר, בכלל יש שאלה בחנוכה ופורים, מי שאין לו מגילה ואין לו חנוכיה, האם הוא מברך שהחיינו על עיצומו של יום? האם חז"ל הורידו קדושה לעצם היום ומברכים על עצם היום שהחיינו, גם אם אין לי מגילה, גם אם אין לי חנוכיה, או שמא זה יום חול רגיל? והדבר היחיד שמברכים עליו שהחיינו זה על המצווה, על המצווה אני מברך שהחיינו, ולא על היום. פלפלתי בזה באריכות בשו"ת מרכבות תרגמן חלק ג' סימן י"ד באור החיים, ושם ביארתי באריכות גדולה שלחז"ל כן יש כוח להוריד קדושה ליום. ומאיפה למדנו? מהגמרא אומרת בירושלמי לאל גומר עליי, מלמד שאם ילדה בת שנתיים, בת שלוש, נשרו בתוליה, וחז"ל החליטו לעבר את השנה והוסיפו עוד ניסה, עוד חודש אדר, עשו לזה אדר ב', מה קורה לבתולים שלה? חוזרים. אתה רואה שיש לחז"ל כוח לשנות הטבע, הם משנים את הטבע. יש לחז"ל כוח להוריד קדושה לעצם היום, אבל ליום העצמאות מי הוריד קדושה? שאתה מברך שהחיינו על עצם היום. אז יש הרבה מקום לפלפל בזה. אז אם אתה רוצה שהחיינו, אז הייתי אומר תיקח פרי חדש, תיקח בגד חדש. וגם בזה שאלות בהלכה, הרי אתה נמצא בימי הספירה, ספירת העומר, לא מברכים שהחיינו. מתו התלמידים של רבי עקיבא סמך ב' ב' ביבמות, תנו רבנן, 12,000 זוגים תלמידי חכמים היו לו לעקיבא בן יוסף מגבת ועד אנטיפרס, ולא נהגו כבוד זה בזה ונמחקו, מתו כולם בין הימים של פסח לעצרת. ובמשנה במסכת עדויות פרק ב' משנה י', רבי יוחנן בן נורי אומר משפט רשעים בגיהנם. לא, תנא קמא אומר 12 חודש, רבי יוחנן בן נורי אומר בין הימים של פסח לעצרת, ככה הוא אומר. אז אתה רואה שיש מי שאומר שהימים האלה זה ימים שגיהנם שולט. איך קורא להם שיבולי הלקט רבי צדקיה הרופא? אלו ימים עלולים, עלולים, היינו מיועדים לפורענות. אז לא מברכים שהחיינו. כל שכן תעשה לנו ברכה לבטלה על ההלל. אנחנו אפילו הספרדים, מרן הרב עובדיה כותב ביחידי דעת שספרדי שמתפלל למשכנזי בראש חודש לא יענה אמן על ההלל שלהם, כשלשיטתנו זה אמן יתומה, ואמן יתומה אומרת הגמרא ברכות ממבד איתם ובניו בר מינן. אז מה? אז אל תענה אמן. אני כל פעם אני נכנס לספק הזה, אבל אתה שומע ברכה תמיד. אם אני יוצא לי להזדמן אני מתפלל עם ספרדים, אבל אם אני מתפלל עם אשכנזים אני פשוט יוצא מהבית כנסת כדי לא לשמוע את הברכה. לא להגיע למצב שאני שומע ולא עונה אמן בגלל שאני ספרדי. אז זה לעניין ברכת שהם אפילו לא מברכים לגמור תהלל, לקרוא תהלל, ולשיטתם זה בסדר, בזה הם פתרו את המחלוקת הפוסקים, וככה אשכנזים פוסקים, והם יודעים מה הם עושים. כל אחד נשאיר אותו במנהגו, לכולם יש מקורות ושורשים, לא מזלזלים ולא מתנסים על אף אחד חלילה. אבל רק מה שאני אומר, שאם על זה היה ויכוח בהלכה, כל שכן אתה הולך ליום העצמאות לעשות הלל עם ברכה גמורה, זה ודאי שלא. הייתי פעם בתל אביב, אומר לכם לא האמנתי, וראיתי שתפסו דגל של מדינת ישראל, משה, דגל, עודו, כי, טוב, מה אתם מושכים? למי אתם מושכים חסדים? לנוקבה דקליפה? למי אתם מושכים חסדים? הרי כל העניין הזה של המולך ומביא זה להמשיך חסדים, מה שאנחנו עושים בספירת העומר שבע שבועות אנחנו עושים בסוכות שבע ימים, כמו שכותב רבנו הארי בשער הכוונות. מושכים לחסדים, לנוקבה דזה שנמצאת עד החזה. אז מושכים לחסדים, למי אתם מושכים חסדים עם הדגל הזה? אולי גבורות מושכים, לא חסדים. אז כאן נראה לי זה קבוצה קיצונית, במקרה נכנסתי לבית כנסת הזה, ואפילו לא הזמינו אותי, זה לא הם הזמינו אותי, זה בית כנסת ליד הזמינו אותי, והגעתי קצת לפני הזמן, אז נכנסתי לבית כנסת הזה כדי ללמוד קצת, וראיתי אותם מנענעים מתלוליו, התנענעו, יצר הרע נענע אותם מהשפיות. לא האמנתי לזה. מה שכן, אף אחד לא עשה את הנענועים נכון. זה בוודאי. כל אחד, ההוא מסתכל על ההוא ועל ההוא ועל ההוא, וכולם ככה.
אז זהו. אז על כל פנים, בוודאי שיש לנו איזה שמחה ויש לנו איזה מעלה ביום העצמאות שהקדוש ברוך הוא נתן בלב של אומות העולם להצביע. אבל הגמרא אומרת, זין עמוד ב' 50 רואות מלמטה חולין, אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אלא אם כן גוזרים על כך מלמעלה. אז מי נתן להם להצביע? אם לא קודשא בריחו לב מלכים ושרים ביד השם לכל אשר יחפץ יתנו. הוא זה שנתן להם בלב שלהם להצביע. אז אנחנו שמחים, יש על מה להודות, יש על מה להוקיר. אבל מכאן עד הלל ועד ברכת שהחיינו, יש עוד מרחק רב, ובוודאי שאנחנו לא נענה אמן על זה, וגם אם נהיה בבית כנסת, ולא צריך אפילו לצאת מהבית כנסת. תישאר ואל תענה אמן. אדם רואה את החבר שלו מברך שהכל נהיה בדברו. ענה אמן. אחר כך החבר שכח, ובירך עוד הפעם שהכל נהיה בדברו, אסור לך לענות אמן. תברך אמן, זה אמן יתומה, אתה תהיה בדין. אסור לך לענות. הם כשהם עושים ברכות כאלה, הרב כתב שם תשובה ארוכה, כדאי להסתכל ביביע, הוא אומר חלק ו' סימן מ' א' וסימן מ' ב', ושם הוא אוסר את זה. אבל אם בכל זאת רוצים להודות ולהלל ולשבח ולפאר ולקלסת למי שאמר והיה העולם, שבאמת נתן לנו מקום לדור, אנחנו נמצאים ליד הכותל, בכלל אנחנו בני ירושלים, שמחה כפולה ומכופלת לנו שאנחנו גרים בארץ הקודש, ובכלל אלה שגרים בשכונות האלה, איך אפשר לו להרגיש את הקדושה בוקעת מהאבנים, הלא מהרבנים הגדולים של עד דור דעה שהיו לפני דור היו מהלכים פה ברחובות. אם היינו יודעים איזה מלאכי האלוקים מלובשים בדמות של גוף היו מהלכים כאן ברחובות, היינו מזדעזעים. הרב עזרא, הרב יהושע שרעבני, למראה פניו תרעד הארץ. הוא הביא את הבת שלו לרב בן ציון אבא שאול. הרב בן ציון אבא שאול נשא את הבת של רב יהושע שרעבני. איזה דמות, אתה רואה את הפרצוף שלו, אתה רק קופה. אני רוצה לראות אותך אם אתה מחייך. אני כשראיתי את התמונה של בבא סאלי, כשהוא צעיר, אתם יודעים, יש לו תמונה שהוא צעיר, עם כמה רבנים מפה וכמה משרתים מרוקאים מאחוריו. אתם מכירים את התמונה הזאת? שהוא ככה. לא הפסקתי לבכות. ראיתי את התמונה הזאת פעם ראשונה, נזדעזעתי. איזה מראה פניו תרעד הארץ, איזה יראת שמיים. מתמונה, בוקעת כל היראת שמיים שלו לבחוץ. אלה גדולי עולם, גדולי עולם שחיו. אז נכון, בבא סאלי לא חי בירושלים, היה בא לפה לכמה ביקורים, אבל גדולי עולם, אני הרב עזרא שרבני, השם ישמור אותו, זה הנכד שלו. הרב יהושע היה לו בן, קראו אותו דוד שרבני, נסע לארצות הגולה, אני חושב ארגנטינה, והוא נסע לשם והיה שם רב. ואחר כך הבן שלו נסע למיאמי, הוא רב קהילה של דוד חיים. על שם אבא שלו, וקרא לו, יש לו שתי בנים, אחד קרא אותו יהושע, אחד קרא אותו דוד, על שם הסבא והאבא, הגדול דוד והקטן יהושע. למה לא הפוך? כי חייב אדם בכבוד אביו יותר מכבוד סבו. אז ממילא הוא קרא קודם כל הראשון דוד, והשני יהושע, וסיפר לי הרב, עזרא שרבני, השם ישמור אותו, אמר לי, תדע לך שסבא שלי רבי יהושע, היה אוכל, לא היה רוצה ליהנות מהאוכל שלו. חוץ מכל הסיגופים והטעניות ואלה, אם תראו את התמונה שלו, יש תמונה מפורסמת ששמים פה בדרך כלל מוסייף בסוכה בסוכות, שהוא מדבר ממתיק סוד עם רבי, הרב מוצפי, איך קראו לו, רבי יהודה מוצפי? לא סלמן. יעקב מוצפי, היה דיין פה בשכונה הזאת, רבי יעקב מוצפי, הם היו בני דודים שניים, הוא והרב סלמן מוצפי הם בני דודים שניים. אז הם בא הרב, תראו את רבי יהושע מרים את היד, תראו שלד. אין כלום, יש לכם רק שלד ואור. תראו איזה יד רזה, מרוב הטעניות שהוא היה עושה. וסיפר לי, הנכד שלו, אני מספר לכם מכלי ראשון, מה אמר לי? שהוא היה לו כל כך צער שאחרי הטענית הוא היה צריך לאכול, היה נהנה מהאוכל. מה נהנה? מה עשו לו? עשו לו דאבל בורגר? מה עשו לו? הנה התמונה, בבקשה, תפקו! הנה, בבקשה. עדה, תראו איזה מלאך. תראו איזה מלאך. איזה פנים, איזה פנים. זה אני אומר לכם, אני רואה את זה, רואה את זה, אני לא צריך שום ספר מוסר. לפעמים יש טוב לדלות דמויות כאלה קדושות בבית שלך, שאתה מקבל דם שלך קופה. איזה יתושה דם אנחנו, איזה כלום. מדבר על עצמי, לא עליכם חס ושלום. פנים של מלאך. וזה, אתה רואה, זה עושה רושם. אמר לי הרב עזרא שרבני, שאחרי התענית סבא שלו לא רצה ליהנות מהאוכל. עכשיו הוא חייב לאכול, כי מחר עוד תענית. מה יעשה? אז מה היה עושה? היה מבקש מאשתו הרבני, די, לא סלט, לא דגים, לא שום דבר. תביא לי רק לחם. לחם וממרח, תשימי משהו, אני אוכל פת בלחם, פת במלח ומים במסורה. זה הכל. היה אוכל לחם, מורח איזה משהו ואוכל.
אחר כך היה אוכל, היה נהנה כשהיה נוגס בזה, היה לו טעים, הלחם היה טעים, הייתה עושה לו לחם, לחם. לא כמו הכחיתה שלנו היום, הכל מהונדס. משנת 90 ומשהו החליטו העולם שמותר להנדס חיטה. ואז מה שקרה, כל החיטה שלנו היום איבדה את כל המינרלים שלה. פעם לחם לפני 30 שנה היה טעם טעים. אני זוכר היינו פורסים לחם לבן, היה הכל פירורים מהלחם הלבן שהיית חותך אותו. היה לחם. היום מה זה? אתה עוד ספונג'. אתה אוכל ספונג' מה שאתה אוכל היום. אפילו הלחמים האלה שאומרים לך, זה מחיטה מלאה. איזה שקר, שמים לך סוכר חום בתוך הזה, חיטה מלאה, העיקר כדי שזה ייראה בריאות, שמים לך קצת שיבולת שועל מלמעלה, לשקר, לשקר יש רגליים, שמים לך. תכין בבית, מקוסמין, גם לא טעים כמו שהיה פעם. אני זוכר לחם לבן שהיינו אוכלים, שהיינו קטנים, עד היום הטעם שלו עם מרגרינה בתוך הפה שלי. אבל זה היה פעם, מה נעשה? עגבניה פעם, איזה טעם היה לעגבניה? היית אוכל אותה כמו תפוח, היום עגבניה, מלפפון, פלפל אותו טעם. הדבר היחיד שמשתנה זה, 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 זה אומרים באנגלית טקסטר, לא יודע איך אומרים את זה בעברית. המרקם בפה, זה משתנה. אבל הטעם? אין טעם. פעם עגבניה הייתה עגבניה. אמר הרב יהושע שרבני לאשתו, חלס, מספיק, נהנה מהעולם הזה, נוטל חייו, לא רוצה ליהנות. אמרה לה, שקסר יעדה, רק אם היו. מה יש לך, אתה חכם? תאכל, תהיה חזק לעבודת הבורא. אמר לה, תשי לחם ומים. זהו, קמח ומים. לא רוצה יותר, לא תשי משום תבלינים, לא תשי מזיתים, לא תשי משום כלום, לחם מים. היה אוכל, אחרי שבועיים בא אליה, אמר לה, מנוע עד את ג'אווה, די, עד כאן קום שבת, לא רוצה יותר. אמרה לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? אמר לה, נהנה. ולמה נהנה? יש אדם, בא לאשתו, עשתה לו סעודת מלאכים, לא טעים. בוא נתראה איך הם חיו. מבטל. יש כאלה גוג ומגוג, תעביר את החמוצים, תעביר את הזה, תעביר את הזה, גוג ומגוג, אתה רואה מתאבד על האוכל. זה, אלה היו אוכלים לך. לא, גמר את הזה, אמר לה, תפוררי לי את הלחם לתוך קוץ של חלב, ואני שותה ושולק את זה לתוך הפה, ולא, ויחזיק אותי עד לתענית למחר. הייתה שולק קוץ של חלב, אחרי שבועיים בא אליה, אמר לה, די. תהפכי את זה למים, מספיק, החלב טעים לי, אני נהנה. הפכה את זה למים, וככה חודשיים היה שותה רק מים עם כוס של, של לחם מפורר בפנים. אחר כך אמר לה, אמר לו, וינו, לאן אתה רוצה להגיע? אמר לה, אני נהנה, אמר לו, אז יותר מזה אני לא יודעת לעשות. אמר לי הנכד שלו, ואבא אמר לי שהיה לוקח חתיכה של בריסטול, והיה שם לו את זה על הלשון ככה ומגליץ את כל, את כל המשקה הזה לתוך הפה שלו כדי שהחך לא ייהנה וככה היה עושה כל ימיו. מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נגיד? תראה, אלה גדולים שהיו הולכים פה, אלה גדולים שהיו הולכים פה ברחובות. תענית של שלושה ימים, שלושה ימים תענית. מישהו פה שעושה שלושה ימים הוא כבר מרגיש שהוא המלאך מיכאל. תענית שלושה ימים. אחרי שלושה ימים היה, הגיע מהבית כנסת, לא רצה לפתוח סירים. היה לו קטע כזה של קבלה שהוא לא פותח סירים. מה שמגישים לו זה מה שהוא אוכל ולא נכנס למטבח. הישב, הרבני דיברה בטלפון. עכשיו נשים בדרך כלל שמדברות בטלפון, מן הסתם זה היה בשיחת מצווה, בסדר? אבל הגמרא אומרת דף ממתת מסכת קידושין, 10 קבין שיחה ירדו לעולם, 9 נטלו נשים ואחת כל העולם כולו. אז היא דיברה, דיברה שעה, דיברה שעתיים, לא דיבר כלום, תענית. אחד אחר, תנתקי את הפלאפון שלך כבר יא בניסה, תגישי אוכל. לא, לא צייץ, ישב, גרס זוהר, גמרה את השיחת טלפון שלה, פתאום היא מסתכלת, וואי, חכם ישראל, אתה כאן? אמר לה, כן. אמר לו, אבל אתה בתענית 70 שעות. אמר לה, 72 כבר. אמרה לו, טוב, מי ספר? הלכה, הגישה לו, פתחה את הסירים, שמה לו דג, שמה לו רוטב חריף ככה, עם פלפל ככה חריף, אבל של החריפים, עם שיני שום וכוסברה, שאתה רק מריח, יוצא לך נזלת. משהו, אני רואה אתם כבר כולכם, כבר אני רואה אתכם, אני רואה. לקחה את זה, שמה לו את זה, בוא תאכל.
נטל ידיים, בצע על הפת, לקח את הלחם, עשה פתות, ולקח, הכניס את זה ככה לתוך הפה שלו, אמר לה, די, רבנית, בואי תקחי את זה. אמרה לו, מה קרה חכם ישראל? לא טעים? אמר לה, יותר מדי טעים. זה הבעיה. תראה גדולים שזכו לכאלה גדולה, וזה רק באוכל. הגמרא אומרת, כתובות כובדה לדמוד א' בתוספות, מביאים מהמדרש, עד שמתפלל אדם שיכנס תורה לתוך מאב, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך מאב. תני רבי חייא, גיטין דפיים, סעודתך שהנעתך מרובה ממנה, משוך ידך. לא ליהנות יותר מדי מהעולם הזה, לא לקחת את העולם הזה יותר מדי כבד. המרח הוא כותב עליו בספר החזיונות, שאמרה איזה אחת, שד אחד, שדה, אמרה, שמרח הוא אדם גדול מאוד בשמיים, כי הוא לא מחשיב את העולם הזה בכלום. לא מעניין אותו הבגדים שהוא ילבש, לא מעניין אותו הבית שהוא ישן, לא מעניין אותו האוכלים שיגישו לו, כלום. כל עניינו זה העולם הבא וקודשא בריחו, והדבקות והיראה והאהבה והאיחוד, זה מה שמעניין את המרח. לכן הוא אדם גדול מאוד בשמיים. ואנחנו, מילה קטנה לו במקום, יאללה, יפרסם עליו יוטיוב, יוציא עליו חתימה של הבדץ, לא יעזוב אותו עד שיהיה תל עולם לא ייבנה. זה ככה זה. אלה גדולי ישראל, תראה איך התנהגו. כמה אנחנו צריכים להודות ולהלל ולשבח ולפאר ולרומם ולקלס את מי שאמר והיה העולם, שזיכה אותנו להיות מעם של אנשים קדושים וטהורים, היו משודדים מערכות הטבע. איך יכול להיות שבא בסל עם מישהו עם סרטן בא אליו, אמר לו תאכל את הזית הזה, תתרפא, והוא התרפא? מה זה? אחרי זה מישהו לקח את כל הזיתים, לקח ולא התרפא. כי צדיק גוזר השם מקיים. ככה היה. אם מאמינים לצדיק, זה מה שקורה. היה פעם זוג שבאו אצלו, אמרו לו, תדע רבנו, האישה חולה. האישה הייתה מסכנה, היה לה את המחלה. אמר לה, תביא כוס, תביא, אמר לה, שמה שלא, תביא בקבוק מים. הביא בקבוק מים, אמר לה, את תשתי את זה כל יום ככה וככה, עד שיגמר הבקבוק ותעלם המחלה. הוא לא היה לו נעים, הוציא 100 לירות. עכשיו הרב לא ביקש, אבל לפעמים, לא מדבר על מקובלים של היום, יעני, מקובלים ששמים לך כערה עם שטרות והמבין יבין. מה באת לקבל, לדבר עם הרב בחינם? אז תוריד, איך אומרים בפרסית? דסחלי, משה, מה זה דסחלי? ידיים ריקות, אתה פרסי או מה אתה? משה, למה אתה מתחפש? למה אתה מתחפש? רוברט דה נירו? למה אתה מתחפש בפורים? שמח כבאי? איי, יפה. רוברט דה נירו? טוב מאוד. זה לא דמות של הקליפה? אתה מהקדושה אבל. טוב, מה זה? מה זה? יש לך פוסטרים שלו, מה זה? אז עכשיו... אז עכשיו, הוא אמר לו, תשמע, שם 100 לירות אצל הרב. הרב אמר, הנה יש פה קופת צדקה, שימו את זה לאברכים, לבית כנסת, כל כסף שהיה לא היה זה. מי שבא לרבה בסלי היה יודע, ארגזים ארגזים של ערק היה שם, ארגזים של ערק, והוא היה ממלא נותן לכולם. הלך אותו אחד בדרך לאוטובוס, אז לא היה מכוניות, זה לא כמו היום, כל אחד יש לו 4 מכוניות, אין מקום בחנייה בכלל. אז לא היה מכוניות, באו באוטובוס עד לבבא סאלי לדרום, הגיעו אצלו, וכל הדרך האישה בטרוניה, תראי, עבד עלינו, תראה, 100 שקל בקבוק מים, 100 לירות, ים של כסף 100 לירות, אמא שלי אמרה לי, בלירה היינו קונים חפיסת שוקולד, לירה, חפיסה ככה של שוקולד ועוד גלידה, והיה נשאר גם כמה גרושים עודף. מה זה היה המון, 100 לירות הוא הביא. מה זה? לקח את הכסף, בשביל מה הביא לנו זה? פתאום הם רואים שהגבאי של בבא סאלי רץ אליהם, חטף לה את הבקבוק, זרק לה את 100 לירות, ואמר לה חבל על הכסף באמת, כי מי שלא מאמין בצדיק זה לא יעבוד. הלך, נשארה עם המחלה, בסוף מתה מהמחלה, ובסוף תראה מה הלך עליה. למה שלא מאמינים? למה היה לו איזה אינטרס לקח את הכסף הזה בשבילו? חס ושלום, אלה גדולי ישראל, ככה היה. אני סיפר לי גבריאל מלכה, השם ישמור אותו, רבי גבריאל מלכה במיימי, סיפר לי, תדע לך רבנו, שאני היה לי אחד, אני גרתי ליד הבבא סאלי, עוד בבית הישן, לא בווילה החדשה שבנו לו את זה אחר כך, עוד בבית הישן בשיכונים, וגרתי לידו, והיה לי שכן, צרות צרורות היו רוטפות אחריו מבוקר עד ערב, בלי סוף בעיות היה לו, עם האישה, עם הילדים, כל מקום שתניח את היד שלך חבורה ופצת רע. אין איתו כלום, מזל ביש. באתי, הבאתי אותו לבבא סאלי, והוא היה עם הגלביה על הראש שלו, ולא הרים את הראש. אמר לו,
למה אתה מחלל שבת? לא הסתכל עליו אפילו. אמר לו, אמר לו, אתמול היית עם אשתך, למה היא לא טובלת במקווה? ואפילו לא הרים את הראש שלו. עד שאמר לו, תדע לך, גוערים עליך בשמיים, תיזהר. הוא לא יכל, דק ברח. אחד כזה היה צריך לחזור בתשובה, תראה מה זה, נס, נס מול העיניים שלך, מישהו קרא את כל העבירות שלך. באותו רגע, ואפילו לא הסתכל עליך. זה רב חידה כותב, רבי סגי נאור גאון, היה סגי נאור. הוא היה, קראו אותו סגי נאור, והוא לא היה רואה. והיה מרגיש את האבונות של השני רק מהאוויר שסביבו. זה יותר מחוכמת הפרצוף. חוכמת הפרצוף צריך להסתכל על הבן אדם. כמו שכותב הרמק בזוהר יתרו, דף למתת, בזוהר, תיקוני הזוהר, דף עין קוף חף א', וגם בזוהר חדש, דף עין, שכותב בכל המקומות האלה על חוכמת הפרצוף, וכותב שם הרמק בזוהר יתרו למתת, שזה לא ניחוש בעלמה. זה קשור, אם יש לך אוזניים גדולות, אתה מחובר לשם, אם יש לך עיניים שוקעות, אתה מחובר לשם, אם יש לך שיער מקורזל, אתה מחובר לשם. זה, יש כל מיני דברים שם שהוא כותב, זה משהו מדהים. אין כאן ניחוש, יש כאן חוכמה מדויקת שקשורה לאחיזת האדם ההוא בספירות. זה הלשון שלו. הרב חידה כותב שיש חוכמה יותר גדולה מזאת, שהוא מרגיש את העבירות של השני שמסתובב סביבו. וזה מה שאמרו חז"ל כשנכנס עשיו, נכנס איתו גיהינם. גיהינם זה אש, זה שערים, זה באדמה, איך נכנס איתו גיהינם? מה אתה אומר לי נכנס איתו גיהינם? אלא מאי? כל הגיהינם היה מסביב לעשיו. מישהו מחלל שבת, בעל דהר המאורסך, הרג את הנפש, תזיין עמוד ב', מסכת בבא בתרה. אז כל המלאכים של גיהינם יוצאים ומחכים לו, הם מסביבו, זה מסביבו גיהינם. ויעקב נכנס איתו גן עדן, זה מלאכים של המצוות שלו, אותם הרגיש יצחק אבינו. וזה בדיוק כמו שהיה עם הבבא סאלי, שהצליח להרגיש את האוויר של אותו אחד מהעבירות שלו, מרוב הדקות שהייתה לו, מרוב הזיכוך נפש שהיה לו. וזה כמה, למה אני מספר את כל זה? סיפורי צדיקים גדולים כמו מעשה מרכבה. למה? שנלמד. איך זכו לכל כל הגדולה הזאת? בעמל, בתורך, בהבלת, מלשון אבל, ההבלת העולם הזה ותענוגיו ומנעמיו. הדבר היחיד שהיה מול הראש שלהם זה יראת שמיים, זה אהבת השם, זה דבקות, זה הרצון להיות יותר טוב. מי שככה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אז עכשיו נשארנו עם השאלה, מה פתאום רש"י כותב פסח? ושנכנס אדר מרבים בשמחה, ורש"י משחיל את המילה פסח. מי דיבר על פסח? דיברנו נכנס אדר מרבים בשמחה. אז בעזרת השם זה שבוע הבא נענה לכם, עד שבוע הבא יהיה לכם זמן לחשוב למה רש"י הכניס את המילה פסח. מי שרוצה ספרים, USB, נמצא אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם בעלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבכך, יחבא להם תורה ומצוות שנאמר לנו להחפץ למעט צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש, שמי רבה, מעל מעט מעט מעט, ימליך מלכותו, יצמח וקנה ויקרב, משיחה. חי נכון, יום נכון, חי נכון בית ישראל. בא אלינו זמן קריב, אמרו אמן. יש אומר רבן ורח לעולם ללמר ולמייר יתברך וישתבר ויתפר ויתרומם ויתנסה ויתדר ויתעלה ויתעלל שמדקות שם